שבת דף יוד, מתחילים בעזרת השם, שבע שורות מלמעלה, במילים רבה בר רב הונה. אדם שהולך להיפגש פגישת עסקים, מכין את עצמו, מתלבש בצורה מסודרת. כל שכן, אם הולך להיפגש עם אישיות חשובה, לפני מלך, אנחנו כמעט לא מכירים מושג כזה, אבל בוודאי שאדם לפני שהוא נפגש עם מלך, הוא מכין את עצמו, מתלבש בצורה מכובדת. אנחנו זוכים לפגש עם המלך, המלך הגדול, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, כל יום, שלוש פעמים ביום. ודאי צריך להיות לבושים בבגדים חשובים, לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. מספרת הגמרא, רבה ברב הונה, כשהוא היה ניגש להתפלל, רמי פוזמקי ומצלי, היה נועל נעלי בד חשובים, וככה היה ניגש להתפלל. אמר, יקון לקראת אלוקיך ישראל. ככה צריך להתכונן, לקראת הקדוש ברוך הוא, לקראת התפילה לפניו. תוספות לומד מכאן, שאדם צריך להיזהר, לא להתפלל ברגליים יחיפות, לא ללכת יחף. ודאי, במקום שככה הדרך שלא הולכים יחף לפני אנשים חשובים. רבה, לעומת זאת, בזמן שהתפילה היה נוהג הפוך. שדי גלימה, היה משליך את הבגד העליון החשוב ממנו, לא היה לובש אותו בזמן התפילה. ופחר ידיו, היה משלב את האצבעות שלו אחד על השני, כמו צורה של הכנעה, וככה מצלי, אמר, הוא הסביר את עצמו שהוא מתפלל בהכנעה כאב דקמים הרי, כמו עבד שעומד בהכנעה לפני רבו. אמר רב אשי, ראיתי דבר מעניין, חזינה לי לרב כהנה, שפעם הוא היה נוהג ככה, פעם היה נוהג אחרת, כי היא קצרה באלמה, אם זה היה זמן חלילה של צער בעולם, שדי גלימי, היה משליך את הגלימה החשובה שלו, הוא פחר ידי, היה משלב את האצבעות שלו, את הידיים שלו בהכנעה, ככה היה מתפלל ומצלי. אמר, כעבד הקמים הרי, אני צריך להתפלל כמו עבד לפני רבו. כי היא כשלמה, כשיש שלום בעולם, לביש, הוא היה לובש בגדים חשובים, הוא מתכסה, הוא מתעטף בכל מיני בגדים יפים, והבח בסימן צדיק א', דיבור המתחיל אמר רב אשי, בחלק אורח חיים כמובן, כותב, שבנוסף לזה הוא גם היה משלב ידיו ומתפלל בהכנעה, אבל עם בגדים חשובים. אמר, יקון לקראת אלוקיך ישראל, יקון לקראת אלוקיך ישראל. רגע, ופה לא צריך להיות כעבד לפני רבו. מסביר הגאון מווילנה, שבוודאי, גם כשיש עת שלום, צריך לעמוד בתפילה כמו עבד כמי רבו. רק עבד לפני רבו, הוא גם כן, כשיש זמן של צער, הוא מתאבל, וכשיש זמן של שמחה, אז הוא בא שמח, הוא בא עם בגדים חשובים. לכן, זה באמת, ההנהגה השנייה היא גם כן כעבד לפני רבו. מספרת הגמרא, רבה חזי לרב אמנונה, הוא ראה את רב אמנונה, דכמעריך בצלותי, הוא מעריך הרבה בתפילה. אמר, רבה התפלא, מניחים חיי עולם, במקום ללמוד תורה, שהיא תביא את האדם לחיים נצחיים, כמה שיותר תורה הוא ילמד, יהיה לו טוב יותר בחיי הנצח. הוא עוזב את זה ומתפלל ועוסקים בחיי שעה. רש"י כותב, תפילה צורך חיי שעה היא. לרפואה, לשלום ולמזונות. זאת אומרת שרב הסבר שלא צריך להאריך יתר על עמידה בתפילה, אדם שרוב זמניו הוא עוסק בתורה. לעומת זאת, והוא, רב אמנונה, הוא סבר אחרת. זמן תפילה לחוד וזמן תורה לחוד. זה שאדם מתפלל, זה גם כן דבר חשוב. לא צריך לקצר בתפילה בשביל ללמוד תורה. סיפור נוסף, רבי ירמיה, אבא יתיב כמי דרבי זרע. הוא ישב לפני רבי זרע, ואבו אסקי בשמעת, למדו תורה, למדו הלכה. והראש כותב שרבי ירמיה היה אחד כזה, שתורתו אומנותו, שהוא לא מבזבז רגע מלימוד תורה, והוא גם לא עוסק בעניינים של העולם הזה, רק עוסק בתורה.
ואדם כזה פטור מתפילה. זה היה בזמנם, היו דברים כאלה. נגע לצילויי, הזמן התאחר, וכבר הגיע הזמן של תפילה, והווקא מסרהב רבי ירמיה, זאת אומרת, רבי זרע שם לב שרבי ירמיה ממהר, רוצה איך להתפלל. קרא לרבי זרע, אז הוא אמר לו, מה פירוש? מה אתה ממהר להתפלל? אתה לומד תורה, אתה יודע מה זה תורה? מסיר אוזנו משמוע תורה, גם לצורך תפילתו, תפילתו תואבה. למה? כי אתה תורתך, אומנותך, דע לך שהלימוד תורה שאתה לומד, חשוב מאוד בשמיים. כמובן, מדברים פה על רבי ירמיה, שהיה נותן את הזמן שלו לשום דבר אחר חוץ מתורה, אז הוא גם כן היה בזמן של תפילה יכול ללמוד. למדנו במשנה לאל, שאדם שהתחיל דין תורה, והגיע הזמן תפילת מנחה, הוא לא צריך להפסיק את הדין תורה. הדיין לא צריך להפסיק דין תורה. מתי התחלת דין? מתי נקרא שהדיינים התחילו כבר את הדין? ואם הם התחילו את זה לפני זמן תפילת מנחה, הם לא צריכים להפסיק. מביאה הגמרא על זה שתי דעות. רב ירמיה ורבי יונה. אחד אמר, משהתעטפו הדיינים. היו מתעטפים בתלית על הראש. ומאז שהם התעטפו בתלית, סימן שהדין התחיל. ואחד אמר, לא. ההתחלה היא משיפתחו הבעלי דינים, שהבעלי דינים התחילו להציע את הטענות שלהם. אומרת הגמרא, ולא פליגי, זה לא שתי דעות. שני מסכימים אחד עם השני, רק כל אחד מדבר על מקרה אחר. מתי אני אומר שרק מתי שהמתדיינים פתחו בטענותיהם, זה נקרא תחילת הדין? דאסקי ואתו בדינה, שהם כבר עוסקים והולכים בדין, היה להם דין תורה גם קודם. סיימו דין אחד, מגיע דין אחר, הם כבר עטופים בתלית. אין להם מה להתעטף בתלית. אז כשמתחיל אחד מבעלי דינים לטעון את הטענות שלו, סימן שהתחיל כבר הדין החדש. מה שכתוב שמתי שמתעטפים בתלית זה כבר נקרא תחילת דין, דלא אסקי ואתו בדינה, שהם לא עסקו לפני כן בדין אחר, ועכשיו הם פותחים את הדיון הראשון שלהם, וכשהם התעטפו בתלית זה נקרא שהם כבר התחילו והם לא צריכים להפסיק. מספרת הגמרא, רב עמי ורב אסי, הבו יתווי, ישבו וגרסי, למדו תורה בין העמודי, הם היו יושבים בקומה למטה, בין העמודים שעל זה עמד בית המדרש, ושם הם למדו תורה. וכל שעתה ושעתה, כל קצת זמן, הוו תפחי האיברי דדשה, היו דופקים על הבריח של הדלת, ואמרי, הם היו מכריזים, איקה דאית לידינה, אם יש כאן איזה אדם שרוצה להצדיין דין תורה, ליעול ולייטי, ייכנס ואנחנו נדון אותו בדין תורה. רב חיסדה ורבא ברבונה, שניהם, אבו יתווה בדינה כולי יום, שבו כל היום, מהבוקר עד הערב, ודנו דינים. היה להם עוד קשה בסוף היום. לא אכלו כל היום, היה ממש טענית כל היום. אבל כחליש ליבי, הוא נחלש להם ליבם. טענה להו רבי חייא ברב מדיפתי, הוא רוצה לחזק אותם. אז הוא למד בפניהם ברייתא. לכאורה, אני לא מבין את הפסוק. הפסוק אומר על משה רבנו במדבר, ויעמוד העם על משה, שידון אותם, מן הבוקר ועד הערב. משה רבנו, היה לו זמן מהבוקר עד הערב רק לדיני תורה, הוא היה מנהיג של כל עם ישראל. וכי תעלה על דעתך שמשה יושב ודן כל היום כולו, תורתו מתי נעשית, מתי הוא היה לומד תורה? אלא, לומר לך, האמת היא שהוא לא היה דן כל היום דינים. למה זה נחשב שהוא דן מהבוקר עד הערב? כל דיין. שדן דין אמת לעמיתו, אפילו רק עושה את זה שעה אחת ביום. מעלה עליו הכתוב, כאילו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא בכל מעשה וראשית. זה מן הבוקר עד הערב. איפה עוד כתוב מן הבוקר עד הערב? כתיב הכה לגבי משה רבנו, ויעמוד העם על משה מן הבוקר עד הערב. וכתיב הטם במעשה בראשית, ויהי ערב, ויהי בוקר. כתוב בוקר וערב יום אחד. אז לומדים גזרה שווה שדיין שדן דין אמת לעמיתו, נעשה שותף במעשה בראשית. לכן כתוב מן הבוקר עד הערב, כדי לעשות גזרה שווה לבריאת העולם. עד מתי יושבים הדיינים בדין? עד מתי הזמן בכל זאת ש... צריך להיות פתוח הבית הדין. מהבוקר כמובן היו פותחים אז את הבתי דינים. אמר רב ששת, עד זמן סעודה. עד חצות, שזה זמן סעודה של תלמידי חכמים. קצת לפני חצות. שעה לפני חצות. אמר רב חמה, מה יקרא? איפה מוצאים בפסוק שתחילת היום
כבר עוסקים בדין תורה לפני שאוכלים, דכתיב, אי לך ארץ, אוי לך ארץ, שמלכך הדיין שלך. אנחנו יודעים הרי, מן מלכי רבנן, רבנן הם נחשבים מלכים, בי מלכים ימלוכו, נער, הוא מתנהג בנערות, מעשי נערות. מה? ושרייך בבוקר יאכלו, עוד לפני שמתחילים דיני תורה, כבר הם אוכלים. אשרך ארץ, שמלכך הדיין שלך, בן חורין, אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה, משוחרר מכל השעבודים של ענייני העולם הזה. ושרייך בעת יאכלו, אוכלים בזמן, בגבורה ולא בשתי. מה פירוש בגבורה ולא בשתי? בגבורה של תורה ולא בשתייה של יין. מתי זה זמן של סעודה? תנו רבנן, שעה ראשונה ביום, מיד כשהשמש זורחת, השעה הראשונה, מי הם אלה שאוכלים? מאכל לודים. הם היו כנעניים, רעבתניים, ורש"י מציין שהם עוד היו אוכלי אדם. שעה שנייה זה זמן של מאכל ליסטים. אלה שמלסתמים וגוזלים את הבריות בלילה, הם עדיין ערים, הם ישנים בבוקר שעה אחת, ובשעה השנייה הם אוכלים. שעה שלישית ביום, מי הם אלה שאוכלים? מאכל יורשין, אלה שירשו הרבה כסף, והם לא תרחו על זה, הם לא צריכים לצאת לעבודה, הם יכולים לאכול בנחת בשעה שלישית של היום. שעה רביעית של היום זה מאכל פועלים, שימו לעבוד, עושים הפסקה, אוכלים. אחרי זה ימשיכו לעבוד. שעה חמישית, מאכל כל שאר בני אדם שהם לא אחת מהרשימה שהזכרנו. שאלת הגמרא, היני? וכי בשעה חמישית זה זמן מאכל של כל אדם? ואמר רב פאפה, שעה רביעית זה זמן סעודה לכל אדם. עונה הגמרא נכון, אלא שעה רביעית מאכל כל אדם, ושעה חמישית זה זמן מאכל הפועלים. מתי זה זמן תלמידי חכמים? שעה שישית, השעה שסמוכה לחצות, שעה לפני חצות עד חצות, זה זמן של מאכל תלמידי חכמים. ועד אז צריך לאכול פת שחרית, את הפת של הבוקר. מכאן ואילך, אדם שלא אכל כלום עד חצות, והוא רק אכל אחר כך, כזורק אבן לחמת. זה כמו אדם שזורק אבן לסק מאור. אומר רש"י, זה לא מעלה ולא מוריד. כל מה שהוא אכל אחר כך, זה כבר לא יהיה לזה את אותה משמעות, כמו אדם שטעם לפני כן בבוקר. אמר רבי, מתי אמרנו שאדם שאוכל אחרי שעה שישית אין לזה שום תועלת? לא אמרה נעלה, דלא טעים מידי בצפרה, שלא טעם כלום מהבוקר. אבל טעים מידי בצפרה, אם הוא אכל משהו עד שעה, עד חצות, לטלן בה, גם אם הוא אוכל את עיקר סעודתו אחרי שעה שישית, האכילה שלו מועילה לו. אמר עבדה ברעב, מתפלל אדם תפילתו בבית המרחץ. מותר לאדם לעמוד בבית המרחץ ולהתפלל. תפילת 18. שואלת הגמרא, בבית מרחץ להתפלל? איך אתה אומר דבר כזה? אני אקשה לך קושייה מברייתא, מייטיבי. הנכנס לבית המרחץ. בית מרחץ בזמנם היו בו שלושה חדרים שונים. החדר שבו ממש היו רוחצים, החדר שבו היו עומדים אלה אחרי שהתרחצו, והם מתחילים להתלבש, והחדר השלישי, ששם האנשים כבר עמדו ממש לבושים, וככה מתאוששים מהמרחץ הרותח שהם רחצו בו. אז ככה, מקום שבני אדם עומדים שם רק לבושים, זה מקום שיש בו, יש שם מקרא ותפילה, אפשר לקרוא גם קריאת שמע וגם להתפלל שם. אפשר לעשות שם מניין. ואין צריך לומר שיש שם שאלת שלום, מותר לאדם לשאול את חברו, מה שלומך? שלום עליכם. הוא מניח שם תפילין, מותר לו שם להתאתר בתפילין, ואין צריך לומר שאם הוא היה לבוש תפילין, כשהוא נכנס לשם, אינו חולץ. החדר השני, האמצעי, זה מקום שבני אדם עומדים חלק ערומים וחלק שם כבר לבושים. זה לא נקרא מרחץ גמור, אלא רק חלק מדיני המרחץ שייכים גם שם. מצד אחד, יש שם שאלת שלום. מותר לשאול בשלום חברו בחדר הזה, אבל מצד שני, ואין שם מקרא ותפילה. אי אפשר לקרוא שם קריאת שמע וגם לא להתפלל שם. אבל אם, ואם אדם נכנס לשם כשהוא עטור בתפילין, ואינו חולץ תפילין, אבל מצד שני, אם אין לו תפילין והוא רוצה להניח, שלא יניח את זה בחדר הזה, ואינו מניח לכתחילה. החדר הכי פנימי,
מקום שבני אדם עומדים ערומים ורוחצים שם, זה הבית מרחץ עצמו. אין שם שאילת שלום, אסור להזכיר את המילה שלום בחדר הזה. ואין צריך לומר שאי אפשר להזכיר שם מקרא, קריאת שמע ותפילה. אדם שמגיע לשם עם תפילין וחולט תפילין מראשו, אסור שם להיות עם תפילין. ואין צריך לומר שאינו מניחם כשהוא נמצא שם. בכל אופן אנחנו רואים מכאן שאי אפשר להתפלל בבית מרחץ. אז קשה על רב עדה בר אהבה שסבר שאפשר להתפלל בבית המרחץ. על איזה בית מרחץ הוא מדבר שאפשר להתפלל שם? מתרצת הגמרא, כי כאמר רב עדה בר אהבה במרחץ, הכוונה שאין בו אדם, אין שם אנשים לא לבושים. שואלת הגמרא, ואם אין שם אנשים לא לבושים, ואמר רבי יוסי בר חנינא, מרחץ שאמרו שיש בו איסורים מיוחדים של מרחץ, זה לא דווקא אם יש שם אדם שהוא לא לבוש, אף על פי שאין בו אדם. אותו דבר גם כשאמרו חכמים הלכות מיוחדות על בית הכיסא שאמרו, זה לאו דווקא אם יש שם צועה, אף על פי שאין בו צועה, גם אם פינו משם את הצועה. אלא מתרצת הגמרא, מה שרב עדה בר אהבה אמר שמותר להתפלל בבית המרחץ, כי כאמר רב עדה הוא מדבר בחדתי, בית מרחץ שעדיין אף פעם לא רחצו בו. שואלת הגמרא, והמיבאי בהלי רבינה, רבינה הסתפק, מה יעדין אדם הזמינו לבית הכיסא? אדם בנה בית והכין מקום לבית הכיסא, אבל עדיין אף פעם לא היה שם מצואה. מה הוא? איזה דין יש לו? האם זה כבר נחשב כמו בית הכיסא, עצם זה שייחדו אותו לבית הכיסא? יש זימון? האם זה שהזמינו אותו כבר מגדיר אותו כבית כיסא לכל איסוריו? או אין זימון? או שזה לא מועיל הזימון בעניין הזה? ולא הפשיט עלי, רבינה לא יישב את הספק הזה. לאו הוא הדין למרחץ, וכי לא נאמר שאותו דבר גם במרחץ אנחנו מסתפקים, בבית מרחץ חדש. יש לנו ספק האם יש לו דין כמו בית מרחץ גמור ויהיה אסור להתפלל בו, או שיהיה מותר. איך רב עדה בר אהבה מכריע שבוודאי מותר להתפלל בבית מרחץ חדש? עונה הגמרא, לא, אתה לא יכול לדמות בכלל בית מרחץ לבית הכיסא. דילמה, דוחה הגמרא, זה לא דומה. בית כיסא זה עניין אחד, שם יש ספק אם עצם זה שהזמינו אותו נחשב שהוא כבר יש לו את הדינים שלו. בית מרחץ זה עניין אחר, שם רב עדה בר אהבה צודק שבוודאי עצם זה שייחדו אותו לבית מרחץ, זה לא מונע מלהתפלל שם. שני, בית הכיסא דה מאיס, עצם זה שאתה קורא למקום הזה בית כיסא זה כבר מאוס, אתה לא יכול לעשות שם להתפלל, ולא שום דבר שאסור לעשות בבית כיסא. בברייתא למדנו עכשיו שבבית המרחץ, חדר ששם רוחצים ממש, אין שם שאלת שלום. אסור שם לשאול ולהזכיר את המילה שלום. מסייע לי לרב אמנון המשמי דאולה, זה ממש ברייתא שמחזקת את דבריו של רב אמנון בשם אולה, דאמר אסור לאדם שייתן ויאמר שלום לחברו בבית המרחץ. מה מיוחד במילה שלום? משום ששלום זה שמו של הקדוש ברוך הוא. יש לקדוש ברוך הוא רשימה של שמות, אחת מהשמות זה המילה שלום. איפה אנחנו מוצאים שזה שמו של הקדוש ברוך הוא? שנאמר ויקרא לו, גדעון קרא לקדוש ברוך הוא, השם, שם הוויה, שלום. אז שלום זה שמו של הקדוש ברוך הוא. שואלת הגמרא, אלא מעתה, לפי זה גם המילה הימנותה, המילה נאמן, אמונה, נמי אסור למימר בבית הכיסא, גם את זה יהיה אסור לומר בבית הכיסא, כי זה גם אולי שמו של הקדוש ברוך הוא, דכתיב הקל הנאמן. אתה רואה שנאמן, זה שמו של הקדוש ברוך הוא, וכי תימה אחי נמי, אולי תאמר שבאמת אסור לומר את המילה אמונה בבית הכיסא, ואמר רבא בר מחסיא, אמר רב חמא בר גוריא. עכשיו אנחנו פותחים שורה של מאמרים משמו, אבל המאמר הראשון הוא אמר בשם רב, שרי למימר הימנותה בבית הכיסא. מותר לומר את המילה אמונה, נאמן, בבית הכיסא, זה לא שמו של הקדוש ברוך הוא. אז למה שלום זה כן שמו של הקדוש ברוך הוא? מתרצת הגמרא, יש הבדל. הטעם לגבי אמונה, שם גופי לא יקרא אחי. זה לא שהשם של הקדוש ברוך הוא זה נאמן. מה הראיה לזה? תראה את התרגום. התרגום כשהוא מתרגם, אז הוא מתרגם את המילים, הוא לא מתרגם שמות. שמות אין מה לתרגם. השם של הקדוש ברוך הוא בכל הלשונות זה שמו. ותראה איך הוא מתרגם הקל הנאמן. את הקל הוא מתרגם אלה, שזה השם של הקדוש ברוך הוא. אבל את הנאמן הוא אומר מהימנה. הוא לא אומר אלקה הימנה, אלא מהימנה, שהוא נאמן, האלוקים שהוא נאמן. רואים שזה רק כינוי.
אבל הכה, המילה שלום, שם גופי יקרי שלום דכתיבה, יקרא לו השם שלום. המילה שלום זה חלק משמו של הקדוש ברוך הוא. טוב, ומכיוון שהבאנו אמרה בשם רב הבר מחסיה, שאמר בשם רב חמה בר גוריה, שאמר בשם רב, אז אומרים עוד אמרות ממש מרנינות משמו. אז דבר ראשון, ואמר רב הבר מחסיה, אמר רב חמה בר גוריה, אמר רב, הנותן מתנה לחברו, שלא ישים לו את המתנה בבית, והוא כשמגיע רואה את המתנה, אפילו לא יודע מי הביא לו את זה. אלא צריך להודיעו. קודם כל יודיע לו מראש, תשמע, אני מכין לך מתנה שתדע שאתה הולך לקבל, וכשהוא יקבל את זה ממנו הוא לא יתבייש, הוא ידע, הוא יהיה מוכן לזה. ובנוסף, הוא צריך לוודא שמקבל המתנה ידע שהמתנה הזאת מגיעה ממנו, מהנותן, כדי שהמקבל יאהב את הנותן, הוא ידע להעריך את זה. מה הראיה? שנאמר, כשהקדוש ברוך הוא מבשר למשה רבינו על נתינת שבת לעם ישראל, הוא אומר לו את הפסוק הזה, ואתה, אני מבקש ממך, דבר אל בני ישראל לאמור, אך את שבתותיי תשמרו, תשמרו, כי אות היא ביני וביניכם לדורותיכם. לדעת כי אני השם מקדישכם. אני צריך לוודא שעם ישראל ידעו שאני מקדש אתכם במצוות שבת. תניא נמי אחי, לדעת כי אני השם מקדישכם, אומרת הברייתא לומדים מכאן. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, מתנה טובה. יש לי בבית גנזי, באוצרות שלי, המתנה הזאת ושבת שמה. ואת המתנה הזאת אני רוצה להעניק לכם עם ישראל. זה יהיה סימן ביני לביניכם. ואני מבקש להתנה לישראל, חשוב לי מאוד, לך ועודיים. תודיע להם שאני רוצה לתת להם את המתנה הזאת. מכאן אמר רבי שמעון בן גמליאל, שאנחנו גם צריכים ללמוד בעניינים שלנו, הנותן פת לתינוק. אדם נתן לילד לאכול, צריך להודיע לאמו. עכשיו, איך הוא יודע לאמו? מה יביד לי? מה, הוא ילך אחרי הילד עד שהוא מגיע הביתה להודיע לאמו שהוא נתן לו לאכול? לא. אלא יעשה איזשהו סימן שהילד יהיה חייב להגיד לאמו שפלוני נתן לו כיכר. אמר רבי, שאיף לי מישך. ימרח לו שמן בין העיניים, זה בולט. מיד יראו שיש לו שמן, ישאלו מה קרה, אתה כל כך מבריק היום. ואז יספר שנתנו לו לאכול. ומה לילי כוחלה, או שייתן לו כחול, יצבע לו כחול מסביב לעין, הוא יגיע הביתה, ישאל אותו, מה זה פורים היום? מה קרה שהתחפשת? ואז ספר לו, זה פלוני עשה לי את זה, והוא גם כן נתן לי לאכול, ואז ידעו שפלוני רוצה לעזור להם. שואלת הגמרא, והעידנן דחיישינן לקשפים, אנשים, ילד יבוא הביתה ככה, אמא שלו יכולה חלילה לקבל התקף לב, היא תחשוב שעשו לו כישוף, מה, אז איך יודיעו לה שנתנו לילד פת ודואגים לו? אמר רב פאפה, יעשו משהו אחר. שאיף לי מאותו אמין, ימרח לו מאותו דבר בשערותיו, וככה ידעו שהוא אכל מזה. שואלת הגמרא, היני, וכי זה נכון שצריך להודיע על תמיד שמביאים מתנה לחברו? ואמר רב חמה ברבי חנינה, הנותן מתנה לחברו אין צריך להודיעו? אמרה מפורשת, לא צריך להודיעו. מה ההוכחה? שנאמר, הקדוש ברוך הוא נתן למשה רבנו שפניו יקרנו באור שמימי. ומשה לא ידע, כי קרן אור פניו, מדברו איתו. מתנה כזאת גדולה הקדוש ברוך הוא נתן לו, שאור פניו קרנו, והוא לא סיפר לו, לא התקן אותו על זה. אתה רואה שלא צריך להודיע לחברו כשנותן לו מתנה. מתרצת הגמרא לא קשה, זה לא סותר. מתי לא צריך להודיעו? במילתא דאבידא לאיגלויי. מתנה שהמקבל כבר ידע לבד שהוא קיבל אותה, והוא גם ידע ממי הוא קיבל אותה. וגם פה קירון אור פנים, כשעם ישראל לא יכלו להסתכל בפני משה, הם מיד יודיעו לו שקרן אור פניו, כדי שייתן על פניו איזשהו מסווה, כדי שיוכלו להסתכל עליו. אבל מה שכתוב שצריך להודיעו, במילתא דלא אבידא לאיגלויי, מתנה שהמקבל אם לא תודיע לו, הוא לא ידע שנתנו לו אותה. שואלת הגמרא, אתה מדבר איתי על שבת, לא? והשבת אבידא לאיגלויי, מה, לא ידעו שקיבלו שבת? הרי בקבלת התורה כבר נודע להם, זכור את יום השבת לקדשו. אז מה כל כך חשוב שיודיעו את זה? עונה הגמרא, יש דבר אחד שלא עתיד להתגלות, שאת זה הקדוש ברוך הוא ביקש ממשה רבינו שיודיע לעם ישראל, מתן שכרה לא אביד לגילויי. את כל השכר הגדול שמקבלים בתמורה לשמירת שבת, זה אם לא שמשה רבינו היה מגלה לנו, לא היינו יודעים לעולם. מספרת הגמרא, רב חיסדא היה כהן. אבל נקית בידי תרתי מתנת הדתורה. הוא החזיק בידיים שלו שתי מתנות כהונה משור שהוא קיבל. בתור כהן נתנו לו מתנת כהונה, זרוע לחיה עם קיבה, אז הוא קיבל את המתנות האלה, מתנת כהונה, שזה מקבלים הכהנים.
ואמר, הרי מתנות, יש מתנות כהונה שאסור לאדם שלא כהן לאכול, כמו תרומה, ביקורים, אבל יש מתנות כהונה שמותר גם לישראל לאכול. זרוע לחיי וקיבה שנותנים מכל בהמה ששוחטים אותה, מותר גם לישראל לאכול. רק צריך לתת את זה מתנה לכהן. אז הוא אמר, אני מעוניין לתת במתנה את המתנות כהונה האלה למישהו, אבל מה? יש לי תנאי. כל מן דעתי, כל מי שיבוא אליי, ואמר לי, שמעת אחד את המשמי דרב, שומע לי זה שמועה חדשה, ממורי ורבי רב שלא שמעתי ממנה, אני אביא לו את זה, יאיבנה לניאלי. אמר לי רב אבא מחסיה, רב מחסיה אמר לו, הנה יש לי בשבילך שמועה בשם רב. אחי אמר רב, הנותן מתנה לחברות, צריך להודיעו שנאמר לדעת כי אני השם מקדישכם, כמו שראינו קודם. יהבה ניאלי, רב חיסדה הביא לו את המתנות. אמר, אז רב אבא מחסיה שאל אותו, חביבינה לך, שמעת את הדרב כולהי, כל כך חביב עליך, השמועות של רב? אמר לי, אז רב חיסדה ענה לו, אין, ודאי, כן. אמר לי, אז רב אבא מחסיה אמר לרב חיסדה, היינו דה אמר רב, בדיוק על דבר כזה, אמר רב, מילתה לבי שהיו יקירה, מעיל יקר מאוד למי שרגיל ללבוש אותו. אתה תלמיד של רב, אז אתה מחבב שמועות שאתה רגיל לשמוע אותם, כי אתה רגיל לשמוע שמועות של רב, אתה מחבב את השמועות שלו. אמר לי, אמר רב אחי, באמת ככה זה דבר שאמר אותו רב? דע לך שהשמועה הזאת שאתה אמרת לי עכשיו, בטרייטה, עדיפה לי מקמאית, אני יותר חביב עליי מהאמרה הראשונה שאמרת. ויהבה נקיתנה אחריתי, אם היה לי עוד מתנה ממתנות כהונה, יאיבנה לך, הייתי נותן לך גם את זה. ואמר רב אבר מחסיה, אמר רב חמה בר גוריה, אמר בשם רב, אדם שיש לו כמה וכמה ילדים, שלא יחבב את אחד מהילדים יותר מאחרים. לעולם אל ישנה אדם בנו בן הבנים, שלא ייתן לאחד יותר מאחרים, כדי שאחרים לא יקנו בו. מה הראיה? שבשביל שיעקב אבינו נתן לבנו יוסף קטונת פסים, והוא נתן רק ליוסף ולא לשאר האחים, ובסך הכל משקל שני סלעים של מילת, של צמר מאוד משובח, שנתן יעקב אבינו ליוסף יותר משאר בניו, ועם זה עשו לו את הפסים בבגד, נתקנו בו אחיו כל כך הרבה, ונתגלגל הדבר שהאחים כל כך קינו בו, רצו להרוג אותו, מכרו אותו בסוף, והוא ירד למצרים, אחר כך כולם ירדו למצרים אחריו, אחר כך נשארו במצרים, וירדו אבותינו למצרים, השתעבדו שם. שואל תוספות, הרי הגזרה הזאת כבר הייתה ידועה מראש, בזמן מה שנקרא ברית בין הבתרים, הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו, גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. אומר תוספות, יכול להיות שאם לא, שיעקב אבינו נתן ליוסף את אותו משקל שני סלעים של צמר משובח, בקטונת הפסים שהוא נתן לו יותר משאר אחיו, השעבוד לא היה צריך להיות במצרים, כמו שאנחנו רואים שהיו צריכים להיות 400 שנה בגלות. אבל זה התחיל בזמן שנולד יצחק אבינו, למרות שלא היו במצרים. זה יכול להמשיך ככה, בלי שירדו למצרים, רק לא יהיו בארץ שלהם, לא יקבלו את ארץ ישראל, ארץ לא להם, יהיו בכל מיני מקומות אחרים, וככה היו משועבדים לאחרים, אבל לא שיעבוד כל כך נורא, שהשתעבדו במצרים. ואמר רב אבר מחסיה, אמר רב חמה בר גוריה, אמר בשם רב, לעולם יחזר אדם ויחפש וישתדל שישב בעיר חדשה שבנו אותה כמה שיותר בזמן הקרוב, שישיבתה קרובה. מה מעלה בזה? כל עיר יש מצוות ויש אבונות שעושים שם, וזה נחשב ומצטרף ביחד כל המעשים של בני העיר. שמתוך שישיבתה קרובה, מכיוון שהיא נבנתה כל כך בזמן קרוב, אבונותיה מועטים, אין בה כל כך הרבה אבונות, ולכן לא כל כך מהר היא תחרב. שנאמר, לוט אמר למלאכים על העיר צוהר, כשהם באו להציל אותו מסדום, אל תיקחו אותי לעיר רחוקה. אתם יכולים להשאיר אותי פה בין ערי סדום, רק יש כאן עיר אחת, איננה העיר הזאת קרובה, לנוס שמה, והיא מצער. מה היא קרובה? מה פירוש העיר הזאת קרובה? היא למה קרובה דמיקרווה, שאפשר, מאוד קרוב, אפשר לרוץ לשם, וזוטה, מה כוונה מצער, מלשון היא קטנה, ולא צריך להקפיד, בסדר, עיר אחת קטנה, אל תחריבו אותה. מה לוט מחדש למלאכים? והכחז אולי, הם רואים את העיר, אם היא באמת קרובה, הם רואים את העיר שהיא קרובה, ורואים שהיא קטנה. אלא,
באמת, היא לא הייתה עיר כל כך קרובה אליהם, והיא לא הייתה עיר כל כך קטנה. אלא מה הכוונה שהיא הייתה קרובה? מתוך שישיבתה קרובה. זאת אומרת, יישבו אותה, בנו אותה, אחרי שבנו את שאר הערים של סדום. ולכן אבונותיה מוצערים, הכוונה מועטים. אמר רבי אבין, מה יקרה? מה המקור לזה שצוהר הייתה יותר עיר חדשה מאשר הערים האחרות של סדום? דכתיב, אימלתה נא שמה. הלוט מבקש, הוא רוצה להימלט לעיר צוהר, הוא אומר את המילה נא. נא בגימטריה כמה זה? הנון זה גימטריה 50, ועוד א' זה עוד אחד, גימטריה 51 הווי. זאת אומרת שהיא נבנתה לפני 51 שנים. לפני כמה שנים נבנתה סדום, ושל סדום נבנתה לפני 52 שנים, שנה אחת קודם. שהרי כשנברא העולם, בהתחלה כולם היו בבקעה אחת, מקום שנקרא שנער. עד שנפטר פלג, שאז התפלגה הארץ, ובנו ערים כל אחד מקום אחר. לכן הוא נקרא פלג, כי בימיו התפלגה הארץ פלגים פלגים, ככה מביא רש"י. בן כמה היה אברהם אבינו כשנפטר פלג? הוא היה בן 47, הוא היה בשנה ה-48 שלו. בן כמה היה אברהם אבינו כשבאו להפוך את סדום? היה בן 99, כי באותו זמן שבאו לבשר לו שהולך לבלד לו יצחק, אז חלק מהמלאכים הלכו להפוך את סדום. אברהם אבינו כשבישרו לו שהולך לבלד לו יצחק, היה בן 99. אז כמה זה 99 פחות 47? 52, זאת אומרת שעכשיו סדום קיימת 52 שנה. ושלוותה של סדום נמשכה 26 שנים. דכתיב, 12 שנה, חמישת המלכים, ביניהם היה גם מלך סדום, הם עבדו את המלך של אילם, שקראו לו כדר לעומר. אז זה לא שלווה, הם משועבדים אליו. ו-13 שנה אחר כך הם מרדו ונלחמו בו. אז 25 שנים הם לא היו בשלווה. וב-14 שנה, שהיא השנה ה-26 של סדום, אז נהרג כדר לעומר, ומאז עד השנה ה-52 הם חיו בשלווה. נמצא שהשלווה שלהם נמשכה 26 שנים. אפשר להוסיף שזה כמניין שמו של הקדוש ברוך הוא, שהוא מבטא את הרחמים, שם יוד, קי, וו, קי, שם הווי הקדוש, שזה בגימטריה 26, יוד ועוד היי ועוד וו ועוד היי, אז י' זה 10, ה' 5, ו' עוד 6 ועוד ה' עוד 5, סך הכל 26, שזה מרמז על הרחמים שהקדוש ברוך הוא שוריכם, אפילו על הפושעים ביותר שבין אומות העולם, הקדוש ברוך הוא יתמלא ברחמים עלינו, ונזכה לכל הטוב שבעולם, ועד כאן דף י'.